שלום וברוכים הבאים לאולפן של קונטנטו נאו, אולפן טלוויזיה שזוכה לארח יוצרים מהארץ ומעולם, אנשים גם בתפקידי מפתח על היצירה שלהם בעברית, באנגלית, ברוסית, יצירה והצצה למאחורי הקלעים של התובנות והכלים שלהם. אנחנו מאוד שמחים לארח יחד איתנו את יעקב, את ישע קדמי. שלום לך, ישע. שלום, שלום, טוב. ספר לי קצת, לטובת אלו שאולי פחות מכירים במערב, עיתונאים, בלוגרים, יוצרים ואנשי אקדמיה, על הרזומה המאוד מיוחד שלך. נולדתי במוסקו ובשנת ה-60 נאבקתי על זכות לעלות שלי לישראל. זכיתי לעלות לישראל ב-79. ואחרי שירות צבאי, מלחמה, התחלתי לעבוד בארגון שנקרא נתיב. זה גוף בקהילת המודיעין הישראלית שעסק ביהודי מזרח אירופה וברית המועצות ועלייתם ארצה. אחד מארגוני הביון היותר חשאיים וסודיים בעת ההיא במדינת ישראל לצד השב"כ והמוסד והאמ"ן. אתה אמרת. אוקיי, ועל פי מקורות זרים. אתה אמרת, אז ארגון קיים מ-52. בתוך כדי כך נחשפתי ועסקתי בברית המועצות ובמדינות מזרח אירופה, ובהקשר לכך גם במפגש של האינטרסים של המדינות שונות, יותר מ-20 שנה בצורה מקצועית ביותר, עד לרמה הגבוהה ביותר, שניהלתי את הארגון בשנות ה-90, מ-92 ל-99. כך שיש לי תמונה די טובה, גם על ברית המועצות, גם על הערכים, וגם איך העולם מתייחס ורואה את זה. אני יכול לציין שלהבדיל מארגוני ביון המודיעין האחרים, גם במערב וגם בישראל, אנחנו אף פעם לא טעינו. זאת אומרת, בשנות ה-30 שנים האחרונות, תמיד חזינו מה יהיה ואיך יהיה, ומה יקרה ומה צריך לעשות, גם עם ברית המועצות, גם עם רוסיה, וגם בנושאים שלנו, כתוצאה מכך, יותר ממיליון יהודים נמצאים בארץ. זאת אומרת, אתה אומר שבימים שלך, כראש ארגון נתיב, כשאתה נכנס ויוצא בלשכות הכי גבוהות, גם במקומות הרלוונטיים במזרח אירופה, אבל גם בלשכת ראש הממשלה ובצמרת קבלת ההחלטות כאן במדינת ישראל. נאלצנו להתמודד עם המפגש של האינטרסים האסטרטגיים המדיניים הגבוהים ביותר, גם מדינות ברית המועצות לשעבר, קודם כל רוסיה וגם ברית המועצות, גם של מדינת ישראל, ומעורבות באותם הנושאים של מדינות מערב, קודם כל ארצות הברית. כך שכל המפגש הזה, כל האינטרסים, לא רק הוא תחת הידיים, הייתי מעורב בהם וקיבלתי תמונה ברורה וטובה, גם בפרספקטיבה היסטורית, איך דברים התפתחו ומתפתחים. אז זאת אומרת, דרך הביוגרפיה האישית שלך, שמי שנולד בברית המועצות לשעבר, ומנהל מאבק בהתחלה כבחור צעיר, עם פרסומים גם בתקשורת המערבית, עבור העלייה שלו, ולקבל תעודת חסינות עם פרסום מאוד מרתק בתקשורת המערבית, בוושינגטון פוסט, אבל אחר כך צריך לפתוח איזושהי דלת של מיליון יהודים מברית המועצות, לא לארצות הברית ולישראל, ובמקומות האלה אתה פועל. כן, הבעיה הייתה להבין ולהגדיר מה האינטרסים במדיניות ברית המועצות על כל שונה ואחר כך רוסיה ומדינות אחרות, מה המדיניות שאנחנו צריכים לעשות, איך העולם יקבל או לא יקבל, ישתף פעולה או לא ישתף פעולה בנושאים האלה, ולא פחות חשוב מה יעשו או לא יעשו יהודים ואיך להניע אותם כן להגיע לישראל. יש לך איזשהו הסבר כשאתה מסתכל על העידן הנוכחי, רוסיה, פוטין, מה סוד ההצלחה שלה בתוך התהליכים הכלל עולמיים בשנים האלה? הצלחה זה עניין במקרה הזה יחסית. הבעיה היותר חשובה היא מה סוד אי הצלחה של המערב לחזות ולהבין התפתחויות בברית המועצות בהתחלה וברוסיה. וכאן סוד גלוי, אבל ארגוני גופי מודיעין ומדיניים בארצות הברית אף פעם ממלחמת העולם השנייה, עד היום כולה, לא הצליחו להעריך ולנחש ולהגדיר מה תהיה המדיניות של רוסיה, מה תהיה המדיניות של ברית המועצות. אותו דבר גם ארגוני ביון הישראלים. למה בעצם? והסיבה היא סיבות כמה. הסיבה אחת היא שאנחנו עוסקים ברוסיה, צריך לזכור שני כללים. ואני מדבר על רוסיה של היום, להבדיל מבעבר.
רוסיה זה לא ברית המועצות. יש לה מטרות אחרות. אין לה אידיאולוגיה כלל עולמית. אין לה כמטרות לאומיות שלה, להבדל מברית המועצות. להחליף את הסדר שלטון במדינה זו או אחרת, על מנת להביש צורת שלטון אחרת. וזה ההבדל העיקרי. אין לה אידיאולוגיה בכלל. זאת אומרת, הכל קוניונקטורות של רגע? הכל כמו כל מדינה אחרת. לצרפת יש אידיאולוגיה, לבריטניה הגדולה יש אידיאולוגיה. לא, יש כל מיני עקרונות ואינטרסים לאומיים. אותו דבר לרוסיה. להבדיל מברית המועצות. והדבר השני זה הכלל שקבע עוד בזמנו תל איראן. אחד מהמדינאים הגדולים ביותר של האנושות ושל תחילת מייצא. הוא הכיר את עבד רוסיה. כלומר, רוסיה אף פעם לא כל כך חלשה כמו שהאויבים שלה מאחלים, ואף פעם לא כל כך חזקה כפי שהיא רוצה להיראות. וזה כלל השני שצריך לדעת. אבל אם נרד לרזולוציה מקצועית, קיסינג'ר פעם הגדיר את זה בשנות ה-70. המודיעין האמריקאי, אנחנו ידענו הרבה מאוד, אנחנו הבנו מעט מאוד. והבעיה היא להבין את רוסיה, להבין איך היא רואה את האינטרסים הלאומיים שלה. באיפה היא רואה את הסכנות הביטחוניות הלאומיות, ואיך היא, בהתאם לכך, תנווט את המדיניות שלה. מקובל בעולם שאויב, נגד אויב או יריב, מפעילים דמוניזציה, מלחמה, מלחמת התעמולה. למשל. הדבר החשוב ביותר שהכשיל הרבה מדינות במערב והרבה גופי מדינים, מודיעינים, שהם התחילו להבין בדברי תעמולה והחליפו את התמונה תעמולתית של רוסיה כבסיס להערכת המודיעין והערכת של רוסיה. וזה טעות. בגלל שהאינטרסים הם מוכתבים על ידי תהליכים פנימיים עמוקים מאוד, שונים מגישה פשטנית שמציגה תעמולה. זו אחרת, ולא חשוב באיזה מידה היא נכונה. מבחינת תעמולה כן, מבחינת הערכה לא. ואתה כמי שנמצא ומחובר ונכנס ויוצא אל מסדרונות הכוח בתוך רוסיה, והספר גם באנגלית, אבל הספר גם ברוסית, עושה חיל במקום, וגם בעברית, עושה כמובן חיל כל אחד במשולש הזה של רוסיה, ישראל, ארצות הברית. אנחנו ככה בסדרה של מפגשים נוכל לתת פוקוס כל פעם על התובנות שלך, על דברים שקורים, נקרא לזה, במגה האקטואליה שקורית כרגע. נכון, לי אף פעם הייתה בעיה, וגם היום הייתה בעיה להבין תהליכים של רוסיה, ולהניח מה היו המטרות שלהם. לא תמיד אפשר לצפות לתוצאות, בגלל שגם בעצמם לא יודעים את התוצאות. לפעמים בביצוע, ביישום מדיניות, הם משנים פעולה זו או אחרת, בהתאם לנסיבות או הבנתן. אבל חשוב ביותר להבין מה הם חושבים, למה הם חושבים ככה, ומה הם רוצים להשיג בפעולה הזאת, ולא לצאת על ידי אמירה, נו, רוסים, מה לעשות, כאלה. זה לא נכון. יעקב ישקד, תודה רבה לך על המפגש הזה. אנחנו ניגע פה בשורה של נקודות מן הסוג הזה, אבל תודה רבה לך על המפגש הזה. שאלות שלכם יש בכל מה שנוגע לתובנות על המקום המגה מרכזי שרוסיה תופסת בעולם, מוזמנים לשלוח גם אל האתר, גם אל הרשתות החברתיות, גם ליצור קשר בטלפונים, במיילים, ובעיקר בהרצאות בארץ ובעולם. המון המון תודה לכם שהצטרפתם לאולפן של קונטנטו נאו טיווי. שלום וברוכים הבאים לאולפן של קונטנטו נאו טיווי, אולפן שזוכה לארח יוצרים מהארץ ומהעולם ולקבל את התובנות שלהם על הספרים שהם יצרו בעברית, באנגלית, ברוסית, בסינית. ואנחנו כל כך שמחים לארח כאן בסדרה של מפגשים את יעקב ישקד. משלום לך. שלום, שלום, תודה. כמי שעמד בראש אחד מארגוני המודיעין המובילים בישראל כל כך הרבה שנים, מסתכל על רוסיה בעידן הזה של טראמפ. מה הניתוח שלך לאן פוטין הולך? הבעיה היא לא טראמפ ולא פוטין. פשוט במקרה האלה שני ראשי הראשים, שתי מדינות, שני נשיאים. רוסיה מנסה להשיג את המעמד, כפי שהיא מאמינה, היא צריכה לקחת.
בקהילה הבינלאומית, במערכת כלכלית, פוליטית. ומצד שני, רוסיה נאבקת נגד האיומים שהיא חושבת שנוצרו בשנים האחרונות, כאשר הגורם העיקרי מבחינתה, לפי הבנתה, לאיומים האלה זה עוינות ומדיניות תוקפנית מצד ארצות הברית ומערב. עכשיו, על מנת להבין, צריך פחות לנסות להתווכח מבחינת התמולתית. האם זה נכון או לא נכון מה שרוסיה חושבת? קודם כל, זה הנחת עבודה שלה. ואם היא חושבת ככה, צריך לחשוב איך, למה היא מגיעה לאותה מסקנה ומה היא הולכת לעשות. ולא לנסות להתווכח ולשכנע אותה שזה לא נכון. בגלל שהמודיעין בכלל והמודיעין הרוסי בכלל, הוא מתייחס ליכולות לאיים עליה מבחינה צבאית, והיכולות האלה הם מפרשים בצורה מקצועית מה האיום האמיתי שלהם. ולהגיד להם, כן לנו יש יכולות, אבל אנחנו לא מתכוונים, לא מתקבלים באף מדינה בעולם, באף מערכת מודיעין מקצועית, וגם במערכת הרוסית. אם ארצות הברית מסוגלת והיא בונה יכולת צבאית נגדנו, אז אנחנו צריכים להתייחס אליה בהתאם. וזאת, אלה הם הנחות העבודה של רוסיה והאסטרטגיה שלה, למנוע פגיעה אנושה בה מבחינה ביטחונית מצד ארצות הברית, ולמנוע או להתמודד עם הפרעות מצד ארצות הברית, להגיע לרוסיה מבחינה כלכלית והשפעה בינלאומית למעמד שהיא חושבת שמגיע לה. באותו מצב, בצורה קצת שונה, נמצאת גם סין. אבל אותה דרך חשיבה ואותה מבטרות. תכף נדבר עוד על ארצות הברית, על סין ועל העידן הזה של פוטין, טראמפ והאינטרסים שעומדים מאחוריהם. יעקב ישקד, תודה רבה לך על התובנה והפרשנות והניתוח האסטרטגי הזה. תודה לך. שאלות שלכם שיש לכם בכל מה שנוגע למה שאתם שומעים על המקום החדש שרוסיה צוברת בשנים האלה בעולם עם פוטין, מוזמנים לעמוד באמזון, לעמוד בפייסבוק, לאתר, לטלפון, לפגישות, להרצאות בארץ ובעולם. נשמח לקבל את התגובות שלכם, ותודה שהצטרפתם לאולפן של קונטנטו נאו טיווי. שלום וברוכים הבאים למשדר של קונטנטו נאו טיווי, משדר שזוכה לארח יוצרים מהארץ ומהעולם, ובעיקר להציץ אל מאחורי הקלעים של ההרדיסק, של התובנות, של הספרים שמוציאים בעברית, באנגלית, בסינית, ברוסית. אנחנו מארחים כאן את יעקב, את יש עקד, משלום לך. במסגרת סדרת המפגשים שלנו מנסים להתבונן על רוסיה מהמקום שלך, כמי שמד בראש אחד בארגוני המודיעין המובילים כאן במשך שנים ארוכות, סוריה, הצומת הזה, כשאתה מסתכל חצי שנה, שנה קדימה, יש כאן נושאת מטוסים על הקרקע של פוטין למשך הרבה זמן, או באים גומרים הולכים? המטרה של רוסיה הייתה להקים בסיס צבאי יומי בסוריה, ולחיפוי גם בסיס עברי, והם באו כאן בשביל להישאר לתמיד. המטרה שלהם הייתה לאזן על ידי הקמת תשתית ימית צבאית בים התיכון, לאזן את האיום שהם רואים מצד נאטו, אגף הדרומי של נאטו, על רוסיה עצמה. כל הזמן שהם יחשבו שיש האיום הזה, הם יישארו כאן. ברור שבשביל להישאר, הם צריכים שבסוריה יהיה שלטון יציף, לא עוין אליה, שאפשר לסמוך עליו. מתי רוסיה תעזוב את מזרח התיכון ותפרק את הבסיסים שלה? ברגע שהתפרק נאטו והאמריקאים הוציאו את הבסיסים מאירופה וממזרח התיכון, שרוסיה רואה בהם איום, רוסיה גם תפרק את הבסיסים שלה. במילים אחרות לעולם. ככה תפיסה, כך תפיסה שלהם, וצריך לחשוב ולהבין. הם פועלים את זה מתוך הבנה שזה מסכן את ביטחונם ואת קיומם. מדינה ש פועלת לא על מנת להרחיב את ההשפעה שלה, או להשיג יתרון כלכלי זה או אחר. אלה, רואה בזה איום קיומי, צבאי, היא הרבה יותר נחושה
והיא עושה מאמצים שונים לחלוטין, ואי אפשר להתמודד עם זה על ידי דיבורים או שכנועים אלה או אחרים. אלה על מנת להסיר את האיום כפי שיש ביניהם. כל השאר זה פועל יוצא מזה. זאת אומרת, לרוסיה קודם כל נוכחות צבאית במזרח התיכון, שאלה הגנה על רוסיה מצד איום אמריקאי ונאטו כפי שהיא מבינה אותו, ופעולה נגד טרור שעלול לזלוג ממזרח התיכון לרוסיה גופה. כולל שיתוף פעולה מדיני ביטחוני אסטרטגי עם מדינת ישראל? עם כל מדינה שתסכים לאותו שיתוף פעולה, ארצות הברית, ישראל, כל מדינה במזרח התיכון שמוכנה לשתף עם רוסיה פעולה בנושא הזה, הרוסים אומרים, אנחנו מוכנים. זאת אומרת, עוד פעם אני חוזר, אין טעם להתווכח האם הם צודקים או לא צודקים מבחינה אובייקטיבית. החשיבה המדינית היא סובייקטיבית. אלה הם המטרות המדיניות שלהם, וכל הזמן שברוסיה יהיה השלטון כמו שהיום, והשלטון והמודיעין יראו את האיומים כפי שהם רואים, זאת תהיה המדיניות שלהם. יעקב ישקדמי, המון המון תודה לך על הדברים האלה, על התובנות הללו. שאלות שלכם ביחס למדיניות של ברית המועצות, דווקא אפרופו Hopeless Wars, הספרים שעושים חייל בעברית, באנגלית, ברוסית, מוזמנים ליצור קשר דרך מגוון המדיות הדיגיטליות, דרך האתר, הפייסבוק, הרשתות, וגם בהרצאות בארץ ובעולם. מחכים לתקשורת איתכם, ותודה שהצטרפתם לאולפן של Contento Now TV. שלום ותודה שאתם מצטרפים אלינו לכאן לאולפן של Contento Now TV, אולפן שזוכה לארח יוצרים וכותבים ומרצים מהארץ ומהעולם, עם הספרים שלהם בעברית, באנגלית, ברוסית, בסינית, כדי לשמוע קצת על מאחורי הקלעים של היצירה ועל התובנות, על הכאן ועכשיו. אנחנו עכשיו מארחים כאן יחד איתנו באולפן את יעקב, את יש שקד, משלום לך. שלום. כמי שמעת בראש אחד מארגוני המודיעין המובילים בישראל, והיה קרוב יוצא ומביא אצל מיטב הלשכות מי בקרמלין, מי במשרד ראש הממשלה כאן בישראל, אלי הלשכות הרלוונטיות בארצות הברית. הזכרנו פה בסדרת המפגשים את סין. פוטין, נשיא סין. רוסיה, סין, אלי המשולש בארצות הברית. בעיניים מערביות, תעזור להסביר מה האינטרס העמוק שהולך לקרות בציר הזה? קודם כל, שתי מדינות. יוצאות מהנחה שארצות הברית ומדינות מערב מאיימות על סדרי שלטון שלהם. והם רואים את זה כאיום. סינים עד היום בטראומה של מלחמת אופיום. והנחת העבודה שלה לעולם יותר, המערב לא יכתיב לנו איך להיות כמו שהיה במלחמת אופיום. וזו טראומה קשה מאוד. של הסינים? של הסינים. הטראומה דומה של הרוסים. אין שתי, ואין מלחמת העולם השנייה, ואין מלחמה הקרה, וכמה שהם רואים היום, כאיום מצד מערב, וניסיון של מערב לשנות פני דברים ברוסיה, בהתאם לאינטרסים מערביים. וזה מקרב בין שתי המדינות. זה פן אחד. הפן השני, שתי המדינות מתפתחות, כל אחד בקצב שלה, ובצדק, גם מומחים מערביים, גם צבאיים וגם מדיניים, אומרים שרוסיה וסין קוראות תיגר על סדרי העולם. נכון, הם רוצים לשנות את העולם כפי שהוא היה עד היום, חד כותבי, כאשר אינטרסים אמריקאים מכתיבים התפתחות העולם בכל התחומים, גם מדיניים, גם כלכליים. כפי שאמר את זה נשיא ארצות הברית, אנחנו נקבע את הכללים וכולם יצייתו להם. את זה לא רוסיה ולא סין לא מוכנים לקבל. הם חושבים שהם מספיק גדולים ומגיע להתחשב גם באינטרסים שלהם. זאת אומרת, הם פועלים לשנות עולם מחד כותבי, פקסה אמריקנה, לרב כותבי. כאשר לסין ולרוסיה ולמדינות אחרות יש יותר השפעה. כל הזמן שארצות הברית ביניהם
עומדת ומנסה להפריע לתהליך הזה, הן משתפות פעולה בינם ובין עצמם על מנת לשנות את הסידור היום. וברגע שגם אחת וגם שנייה מרגישה איום מצד ארצות הברית, הן מתארגנות ומשתפות פעולה גם נגד האיום הזה. וזה למעשה השורש, הבעיה, בשונים בתפיסות העולם, בין ארצות הברית ומערב שתומך בארצות הברית, ובין סין ורוסיה מצד השני. ואלה הם הנחות עבודה שלהם. זאת אומרת, זה לא משנה האם מישהו במערב חושב שהם טועים. הם קובעים את המדיניות שלהם בהתאם להבנה שלהם, גם אינטרסים וגם סיכונים, וזה המצב. יעקב ישקדמי, תודה רבה לך על התובנה הזאת. שאלות שלכם, הערות שלכם, מיילים שלכם, פוסטים שלכם, ועיקר תגובות על הספר, על הדברים, על הסרטונים, מוזמנים לשלוח אלינו, לאתר שלנו, לפייסבוק, לרשתות החברתיות, להיפגש בהרצאות, כדי ללמוד עוד על מאחורי הקלעים של הטרנד הרוסי, סיני, פוטין, ארצות הברית וישראל, מתוך הדברים הללו. תודה רבה שהצטרפתם לאולפן של קונטנטו נאו טיווי. שלום וברוכים הבאים לאולפן של קונטנטו נאו, אולפן שמארח וזוכה לפגוש יוצרים מהרבה שפות ומהרבה מדינות בעולם, עם מאחורי הקלעים של היצירה שלהם בעברית, באנגלית, ברוסית, בסינית, בערבית. ואנחנו כאן זוכים ומארחים את יעקב ישקדמי. שלום לך ישר. שלום. כמי שעמד בראש אחד מארגוני המודיעין המובילים במדינת ישראל, שנתן איזה פרספקטיבה יוצאת דופן על רוסיה, על ברית המועצות דאז, אתה מתבונן על הציר רוסיה, איראן. ואומר לעצמך, צופה פני העתיד, לאן זה הולך? אני לא הייתי מדבר על ציר רוסי-איראן, אין ציר כזה. אלה, המדיניות הרוסית במזרח התיכון, לנסות להיבנות וליצור מערכת יחסים טובה עם כל המדינות במזרח התיכון, כאשר איראן נתפסת אצלם, המדינה המפותחת ביותר, החזקה ביותר במזרח התיכון, היום מבחינה כלכלית, ומדינית. ושפויה? בעלת השפעה, זה לא משנה. זו מדינה שצריך לחיות איתה. באיזה מידה היא שפויה או לא שפויה, זה כבר סיפור אחר. פקיסטן מדינה שפויה, היום כן, מחר לא. אבל רוסיה בונה יחסים שלה במזרח התיכון על יחסים טובים עם איראן, עם טורקיה. כמדינה חזקה ביותר במזרח התיכון, עם ישראל, בהתאם לזה, עם סעודיה ומדינות מפרץ. זאת אומרת, היא מנסה להגיע למצב שקודם לא הייתה בו, שיש לה יחסים טובים עם כל המדינות במזרח התיכון, עם אפס בעיות עם מדינות במזרח התיכון. זה לא אומר שאין בעיות בין איראן ורוסיה. יש בעיות בים הכספי, יש תפיסה שונה לגבי עתידה של סוריה. בוודאי ובוודאי שרוסיה לא כל כך שמחה לאינדוקטרינציה דתית האיראנית, בדיוק כמו, אבל אותה אינדוקטרינציה בצורה אחרת קיימת גם בסעודיה. אבל המטרה של רוסיה לפתח, למשל, המיזמים המשותפים שאיראן נכנסת להם, אזרבייג'אן, איראן, הדרך היבשתית, הדרך הרכבות, הובלת נפט ממזרח הרחוק, באמת יוצרים אינטרסים משותפים בין איראן ורוסיה, בין איראן וטורקיה, בין איראן וערב סעודית. במשפט אחד, אוקראינה. כשאתה מסתכל על הציר הזה, אתה בא ואומר, אף שעל לא ייסוג פוטין? א', רוסיה לא הצהירה על כך, אבל היא קבעה עוד ב-2008. לא יותר התקדמות נאטו, מזרחה למדינות ברית המועצות לשעבר, היא לא תיתן את זה. והבעיה עם אוקראינה הייתה קודם כל, בגלל סכנה, הקמת בסיסי נאטו או אמריקאים על אדמת אוקראינה, שבזה הם ראו סכנה מיידית קיומית. חוץ מזה, רוסיה לא מעוניינת שמישהו יהפוך את אוקראינה למדינה אנטי-רוסית,
המובילה ביותר בעולם. אבל היא חושבת שאוקראינה בכל זאת תגיע למצב השפיות לפי הבנתה, והיא לא תחזיק מעמד כלכלית, אלה בהתאם לקשרים כלכליים של רוסיה. האינטרסים הכלכליים של אוקראינה מזרחה מאוקראינה, לא מערבה. יעקב יש אקדמי, המון תודה לך על סדרת המפגשים הזאת. היה מרתק לשמוע, להקשיב ולהעביר את זה הלאה. אתם שם שנמצאים במערב, בגופי האקדמיה, אנשי תקשורת ומדיה, וגם כמובן חברות רב-לאומיות שמנסות להבין באמת את התפיסה האסטרטגית שנמצאת מאחורי הספרים בעברית, באנגלית ורוסית, ומאחורי התובנות, ורוצים להבין את זה לא דרך עיניים מערביות, אלא דרך עיניים של מי שהיה שם, מוזמנים ליצור קשר בכל המדיות החברתיות, טלפונים, מיילים והרצאות. ואנחנו מודים לכם מאוד שהצטרפתם למשדר של קונטנטו נאו TV.